לדוקטור אורה גולן, מומחית בניטרול מחסומים רגשיים במרכז אורה גולן. אז היום אורה, אנחנו בעצם נדבר על חרדת בחינות. כן. עכשיו, מה זה בעצם חרדת בחינות? הרי כולנו לחוצים קצת לפני מבחן. נכון. אז קודם כל, חרדת בחינות זה משהו שהוא כל כך פוגע בפוטנציאל ולכל כך הרבה אנשים, בגלל שחרדת בחינות זה או מצב שבן אדם לומד לחוץ כל כך, יודע את החומר, אבל מרוב הלחץ לא מצליח במבחן, לפעמים אפילו עד רמה של ממש כישלון, או לא מצליח לממש את הפוטנציאל. ולפעמים זה בא לידי ביטוי בצורה שהלחץ גורם לכזה מחיר של שחיקה, שזה פשוט טירוף, אי אפשר להחזיק מעמד ככה לאורך זמן. וזה פוגע בסטודנטים, בתלמידים, באנשים במקומות עבודה שצריכים, בוא נגיד, לעשות איזושהי קפיצת מדרגה ולעבור איזה שהם מבחנים. הגיעה אלינו בחורה בת 17, שלומדת עכשיו לבחינות הבגרות. היא תלמידה מצטיינת, זאת אומרת, הפוטנציאל שלה הוא אדיר, אבל היא בכזה לחץ לפני המבחן. היא לא ישנה, היא בוכה כל הזמן, היא לא מסוגלת לאכול, לשירותים היא צריכה לרוץ כל הזמן. היא ממש מוטרפת ומטריפה גם את כל המשפחה מסביב. עכשיו היא גם לא מסוגלת להתרכז מרוב הלחץ. חלק מהמבחנים היא מוציאה ציונים מצוינים, כי איכשהו היא מתגברת, וחלק היא פשוט חוטפת בלאק-אוט, ולא מסוגלת לענות, לא מבינה בכלל מה שואלים אותה. ומצד שני, תלמידה ממש מצטיינת, זאת אומרת, כשלומדים איתה, כולם רוצים ללמוד איתה, כי היא זאת שמלמדת את האחרים. אז שוב, פה זה טיפול מאוד קצר, זה רק 4 מפגשים, 4 שלבים. אנחנו מטפלים באיך כל אחד מתמודד עם כישלון, תחרות והצלחה. והשינוי פשוט קורה לבד. זה לא משהו שצריך לתרגל או לשוחח עליו, השינוי פשוט קורה לבד. וזהו, והיא הצליחה, למבחני בגרות היא בסדר. אז בעצם כדי שנדע להבחן אצלנו וגם אצל אחרים, איך אני מקטלגת חרדת בחינות? זה רק סממנים פיזיולוגיים? לא, זה יכול להיות, זה יכול להיות מצב שלא רואים את זה פיזיולוגית, כשהלחץ הוא חסר פרופורציה. זאת אומרת, הגיוני שאנחנו נבוא לבחינה עם רמה מסוימת של לחץ. מכיוון שכשיש לנו לחץ, יש לנו סיכוי גבוה יותר להוציא את המיטב, זה גם מעלה את הערנות. אבל כשהלחץ גורם לשחיקה ולתגובה חסרת פרופורציה, ואו שהוא במצב שהוא לא מאפשר להוציא את המיטב, או שהוא במצב שהוא פשוט שוחק לפני זה, ימים לפני זה, שעות לפני זה, שאנשים ממש מאבדים פרופורציה, ואנשים מתנהגים כאילו הם ממש בסכנת מוות, לפעמים לפני בחינות. כן, האנטיציפציה הזו לחרדה. נכון, נכון. והרבה גם מגיעים אלינו שהם נבחנים למבחני לשכה, לעורכי דין, רופאים, רואי חשבון, כל המבחנים האלה שהם מבחנים מאוד מאוד קשים, אבל הם עברו את כל השנים האלה, הם יודעים את כל החומר הזה, זאת אומרת, הם רק צריכים את מבחני הסיכום כדי לקבל את התעודה, אבל בגלל שהמבחן הוא כל כך משמעותי, יש הרבה שנכשלים במבחנים הראשונים, לא בגלל שהם לא יודעים, רק בגלל שהם פשוט מגיבים בצורה חסרת פרופורציה, וזה מיותר, וזה ממש, וזה כל כך קל לפתור את זה. בשנה שעברה במאי היו את מבחני הלשכה לעורכי הדין, הגיעו אלינו 4 עורכי דין שנכשלו במבחנים קודמים, וכולם עברו. אז גם לעורכי דין יש חרדת בחינות. כן, לכולם יכול להיות. טוב לדעת. תודה רבה, דוקטור אורה גולן.